שלום וברוכים הבאים למסיבת הסיום של כיתה ח'. אנו מודים לכל מי שטרח והגיע. השנה החלטנו לתת צ'אנס לילדים שלא ממש הצליחו במבחנים לשנה הבאה ולפתוח בתחרות מיוחדת. מהתחרות יצא זוג אחד בלבד, 2 ילדים שהם יעלו אוטומטית לשנה הבאה, כיתה ט'. כל השאר, ובכן, אכלו אותה. התחרות תעבוד ככה, יש משימה. זוג שיעמוד במשימה יעבור אוטומטית למשימה הבאה. זוג שלא יצליח במשימה ייפול. בסוף התחרות יישאר זוג אחד בלבד, והוא היחיד שיעלה שנה הבאה לכיתה ט'. כל שאר הזוגות נופלים. יצאנו לשטח כדי לעשות היכרות עם הזוגות. ובכן, הנה, לפניכם. בבקשה. לי קוראים מלאכי. ולי קוראים ניה, אנחנו הולכים לישיבת מצפה רמון. אנחנו הגענו למרוץ בגלל שלא למדנו בשיעורים, אז לא הצלחנו לעבור את כיתה ח', זאת ההזדמנות האחרונה שלנו לעבור לישיבה. שלום, לי קוראים ניה רעי. ולי פרח בנגיר. באנו לתחרות בגלל שרצינו להתקבל למורשה, ובגלל שלמדנו בשיעורי חו"ל לא התקבלנו. שלום, קוראים לי דוד צביאלי. שלום, לי קוראים אלעד גוטמן. אנחנו רוצים ללמוד שנה הבאה באשל"צ. באנו לתחרות בגלל שאנחנו לא כל כך יודעים ואנחנו רוצים להגיע לכיתה ט'. כן, מה שהוא אמר. שלום, אני אוחיון, אני אחד קודם, תמיד לריב איתי. טוב, אנחנו הגענו בגלל שדיברנו בשיעורים. אנחנו רוצים לעלות לכיתה ט' אני מקווה מספר שהוא יעלה בכלל לכיתה ט'. אנחנו הולכים לישיבת כפר הרועה. אנחנו הולכים לבני צבי. לי קוראים אברהם תחביליאן. ולי קוראים נווה דינר. אנחנו באנו למרוץ הזה כדי לזכות. סתם. למה הגענו באמת? סתם? 4 לנו. כיף. ושנינו הולכים לזכיר גם אבל. כן, בדיוק. אפילו לא חשבנו על זה שלא. וכן, אנחנו הולכים לישיבת מקור חיים, וסבבה, ננצח. שלום, קוראים לי מיכאל כפרי. שלום, לי קוראים מנחם דרמר, באתי לתחרות כי מיכאל כפרי הסתיר לי את המורה בכל השיעורים. ואני בקטע האחרון מסכן, אני רואה את כל יום, בקושי מסתכל, כולם דורסים אותו. ודרך אגב, אנחנו שנינו הולכים ללמוד בחרשה. מחזור חטא העיקרים. אנחנו בניהם של אברהם, יצחק ויעקב. המשנה במסכת אבות אומרת לנו שהדבר הראשון של תלמידיו של אברהם אבינו ניכרים בו זה עין טובה. אני מברך אתכם שתהיה לכם תמיד עין טובה, קודם כל כלפי עצמכם. תדונו את עצמכם לכף זכות, תראו את הדברים הטובים והנפלאים שיש בכם, תגדלו אותם ותרוממו אותם. מתוך זה תוכלו לראות בעין טובה את כל הדברים הטובים שיש בכל האנשים שסביבכם ובכל הבריאה כולה. עלו והצליחו. ובכן, אחרי שהכרנו את הזוגות שלנו, אנו עוברים למשימה הראשונה. במשימה הראשונה, הזוגות יצטרכו לברוח למכולת בלי שהשומר יבחין בהם. כל אחד עושה את זה בדרך שלו. בואו נראה איך הם יתגברו על זה. בבקשה. נווה. הנה אתה. אוי, מאיפה השגת את זה? שתיקה יפה. יאללה, תתחיל. אבינוע מתקרב! נו, מהר יותר! מה היא נפלת מהגדר? הוא מתקרב! מה אתה בא פה? וואי, אני מערך חפרנו! יאללה, מכולת! שלומכם חבר'ה? הכל בסדר? סגור. אתם צריכים ללכת מסביב. וואי, זה עצבני. צריכים ללכת מסביב, אין ברירה. מה נשמע? מה שלומך? אתה בסדר? איפה מועז יהודה היום? לא ראיתי אותו. טוב, אני תכף הולך לזה. בסדר? מאוד.
שמחכה לך, תקטוף אותה כפי בשם, תרדם וזה הרגע, הנה בשעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, יש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך אבל בשער השני תמיד יש שם רבנים ויש שם דיינים שצחקים, תמיד משתנקרים עליהם. בסוף, אני אומר לך... יאללה, בוא נטפס לי פה! אני מטפס לי פה! אתה רוצה לבוא? אתה רוצה לבוא? אם הרב הראשי תופס אותנו, הוא תופר אותנו. לא אכפת לי, אני אטפס לי פה. אתה בא? אתה בא? או לא? אתה בא? אני מוש לי פה! מוש לי! וזה הרגע, הנה בשעה, מה תביא איתה? רגע, אני רוצה לראות מה קורה. רגע. היי, אין פה כלום! מה זה? תחזור מיד! יאללה, תחזור! למה זה פתק ריק? לא יודע איפה מצאתם אותו. מה זה הדבר הזה? מיד לחזור, מיד! כנסו מיד! חלרו. תעמדו פה מיד. תעמדו פה, עוד גם אתה. אתם לא זזים מפה עד שאני קורא לרב אבישי. זה מעשה חמור מאוד. אוי, זה נעול. מה אין להסתכל שאף אחד לא מגיע? הלכתי. כיתה ח', מחזור ח', היקרים, קבלו ח' על שנה נפלאה שהיינו ביחד, שנים קודמות לא הכרתי אתכם, אבל עברתם בכל זאת ביחד 8 שנים נפלאות בתלמוד תורה. רוצה לברך אתכם שכל אחד יעלה מעלה בכל מקום שהוא יהיה, בישיבה שהוא ילך, יגדל לתפארה ויהיה שגריר טוב של התלמוד תורה, שתגדלו קודם כל ליראי אלוקים, זה א' ב', וביחד עם זאת תזכו לבנות בתים בישראל של שלום, של שמחה, של אהבה, אחדות, ויראת שמיים, ברכה והצלחה לכולם. במשימה הראשונה ירדו יונדב גוטמן ודוד צביאלי, השומר תפס אותם והם נענשו קשות. אנו עוברים כעת למשימה הבאה. למשימה השנייה עולים רק 5 זוגות, והם יצטרכו לפתור תרגיל חשבון שנתן להם הרב אבישי. מי שיגיש את הפתרון הראשון, יעלה למשימה הבאה, ומי שלא, ירד. צריך לראות ב8 נראה לי, חלקי 2 עכשיו ועוד 3, עוד 3 חבל תן לנו לשמש? יאללה. תפעילו את זה. תראו איזה רעש שיש פה, תראו איזה רעש מגעיל, תראו איזה רעש גדול. הרב, נתנו לנו חידה בשיעור, חשבון. עכשיו אמרתי להם, הרב נפתלי יודע את זה הכי טוב, אמרתי לרב בוא נקבל את התשובה, אני אגיד את זה על נפתלי כי הוא יודע הכי טוב. מה התשובה, הרב? ממש קלתי לו, אני יודע, רק רציתי לבדוק אם גם אתה יודע, הרב. 70. תודה רבה, הרב. תודה רבה, הרב. אתה לוקח
לוקח את ה-X מפה, אתה מעביר אותו, אתה מעביר את זה לכאן, אתה מחלק את זה, זה X שווה 70. אתה דפוק, זה 110. זה לא 110, זה 70, אני חשבתי עכשיו, 70. יאללה, אין לנו זמן, זה יהיה 70. בואי בן ג'וק ונזוז וננצח. כיתה ח' חמודים, מחזור ח', שתזכו שנה הבאה להצליח, כל אחד במקומו, להמשיך להגדיל תורה, לגדול במידות, שכל אחד יצליח להוציא את כל הכישרונות שלו מן הכוח אל הפועל, ושתהיו לתפארת המשפחות, תפארת התלמוד תורה, גוש תלמונים ומדינת ישראל. עלו והצליחו. במשימה השנייה ירדו בנימין פויכטוונגר ובניה ריין. הם ירדו בגלל ובכן, זוג אחר גנב להם את הפתרון. למשימה הבאה עולים רק 4 זוגות. במשימה הבאה הצטרכו המתמודדים להשיג כוס קפה מהמשרד בלי שאף אחד יתפוס אותם. מי שיצליח בכך יעבור למשימה הבאה. בהצלחה. נדבר לעצמי, ימינה, כי ישר. שלום, מי אתה? אני הרב החדש. שלום, אתה הרב החדש שלנו. מה שלומך? הכל בסדר? בוא שב פה. לא, אני אשמח לא לשבת. אתה תשמח לא לשבת. פתח, מה פעם? תוריד אותה איפה שאתה נופל. יורדה עם הרב! אני אומר לך, תכינים קפה נמס. קפה שרוצה נמס. נדע לך. בוא נכין. וואי, אני לא מאמין, הרב השופט מתקע אותנו מאחורי הסורגים בבית כלא, אז איך נצליח ללכת למשרד להכין קפה, בניה? אל תדאג אחי, הבאתי פקר, נסתדר כבר. וואלה אחי, זורם לי, יאללה, איזה טוב, אחי, יאללה בוא נחזור. וואי, אבל... תראה. טוב שהוא מורה? אורי? בוא שנייה. צריך להגיד לך משהו. אתה לא אמור להיכנס, אתה לא מבין. לא בסדר. אני שמה, אני כזין, התחילה לכיתה למרצות, וזה חטפנו אותו. איזה טוב היה, כי היה מטורף. בוא לפה, מה זה? מה? זה חדר מורים, מה? קפה, מורה. קפה להיכנס לעשות קפה בחדר מורים? היום נולדת? אז באמת, הייתה שנה טובה ויפה ומקסימה מלמדת, ותודה רבה לכם על השנה הזאת שתצליחו לאן שתלכו, ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, ישיבה תיכונית, תלמוד תורה, לא יודע מה שתעשו, העיקר בהצלחה רבה,
ושתצליחו מעלה, לא יודע, תעלו מעלה, איפה אתם רוצים לעלות. איפה שלא תהיו אבל בני אדם. תשארו בני אדם כמו שאתם היום, בעזרת השם, ונתגעגע אליכם. במשימה השלישית ירדו מנחם דרמר ומיכאל כפרי. הם אמנם השיגו כוס קפה, אבל רב מסוים תפס אותם, והם ירדו. למשימה הבאה עולים רק 3 זוגות בלבד. במשימה הבאה יצטרכו הזוגות לדאוג להחליף את השיר בצלצול של התלמוד תורה כמובן. זוהי כנראה משימה מאוד מאתגרת. בואו נאחל להם בהצלחה. השיר שהחלטנו בסוף זה יהיה גדלך. לא, אנחנו צריכים לשים לבודי לבודי. עזוב, זה השיר המקורי. הכל היום אשכנזי, קצת מרוקאי. גדלך. למה? בוא נשים לרב ישי, הוא יחליט מה לבחור שלי. יאללה, סבבה. מה אתה עושה? מה אתה פה? טוב, זריז, נו. 1, גדלך, 2, לבודי. אוקיי, אפשר הגדלך? רגע, אני נופל אותו שנייה, חכה. תבין, נו, שנייה, לא בשם מגיע. אבל זה לא מופע לי, אני לא מצליח. נעשה מאחורה, נעשה מאחורה. מה אחי? קאט! פצוע! לא תעזור לי. אני זוכר את הסיסמה. S-R-U-E-F 2. הסימן הזה של הדבר. לא. בוא נתערב שזה כולל. נכון. אנטר. שים את הדברים כמו שהם היו בדיוק. כיתה ח'. זהו, אנחנו מסיימים. ברוך השם, באמת, מכל הפעמים שהגעתי לפה, שמחתי תמיד לראות אתכם מלאי חיים. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם המשך חיים מלאים ובריאים, עד ביד גואל צדק במהרה בימינו אמן. מהמשימה הרביעית ירדו מלאכים מימון ובניה מייזליש. הם ירדו מכיוון ובכן, נאחל למלאכים מימון רפואה שלמה. אנו כעת עוברים לגמר התחרות שלנו. בגמר התמודדו 2 הזוגות האחרונים. במשימה החמישית והאחרונה יצטרכו הזוגות לקבל ברכה מהרב יוסי. הבעיה היא שהם צריכים להשיג את הברכה ראשונים. רק זוג אחד יוכל לעשות את זה. הזוג שישיג ברכה ראשון מהרב יוסי ינצח, והזוג הבא סתם מסכנים. בהצלחה. תדליק. שום מצוין, תקליד. איפה? הרב יוסי אוריאל שליטה. בתלמוד תורה מורים. הנה, ככה הם בטוח יבינו, אחי. ציון יוסף. אין להם סיכוי, לקחנו את זה בלי מלח. רגע, תראה 1,000,000 תוצאות. לא נמצאו תוצאות. מה? הדף לבן. איפה תוצאות? הדף לבן. מה נעשה? יש לך רעיון? מה לך בזה? נרוץ? סבבה. אבל לא נראה לי. טיפלנו זמן. איפה נמצא עכשיו את הרב יוסי? יש מישהו במשרד אחר. טוב, גם אני, יאללה. מחזור ח', אני פשוט לא מאמין.
אני לא מאמין שאתם מסיימים כבר. קשה עליי פרידתכם. אבל אני מברך אתכם שאתם תמשיכו להאיר את האור הגדול שזכינו להאיר בתלמוד תורה, כל אחד לפי מדרגתו. חזקו ואימצו, באהבה רבה. אני רוצה לאחל תלמידים מכיתה ח' לכל מקום שמגיעים, מקום חדש, אפשר לפתוח דף חדש. ועם אותם כוחות אפשר לצעוד קדימה ולהגיע לדרך נכונה, דרך בטוחה, שתוביל להצלחה. אני רוצה רק לאחל לכל אחד ואחד, בעזרת השם, שהשם יהיה בעזרו, וכל אשר יעשה יצליח באשר הוא. עלו והצליח. אנו מאחלים המון הצלחה לצבי שנדורפי ואוחיון שעולים לכיתה ט'. אנו מאחלים גם המון הצלחה לשאר המתמודדים בתחרות שעולים לכיתה א'. בואו נראה תמונות מהווי הכיתה במשך 8 השנים האחרונות. נלמד לחיות עם מה שיש, לא נחפש דבר אחר, אבל נמשיך ונבקש מילת תפילה אחת יותר. מתי נהיה יותר קרובים עד שנרגיש ונוותר? כולם רוצים להיות טובים, אבל אפשר היה יותר. יותר אהבה, יותר הקשבה, יותר אמונה בין אדם לאדם, יותר שלום, יותר תקווה, פחות קנאה ושנאת חינם, יותר נשמה, יותר אלוקים, יותר הבנה ביני לבינך, יותר שמחה, יותר חיים, פחות לבד, יותר איתך. נלמד לחיות עם מה שיש, לא נחפש דבר אחר, אבל נמשיך ונבקש מילת תפילה אחת יותר. יותר שמחה שלי שלך, הרבה יותר מילים חמות, פחות שקרים, פחות דמעות, פחות למות, יותר לחיות. יותר אהבה, יותר הקשבה, יותר אמונה בין אדם לאדם, יותר שלום, יותר תקווה, פחות קנאה ושנאת חינם,